אופס, כן. שלום לכם חברים יקרים, שלום לכם! אני המבוגר האחראי, ואתם בעוד פרק של הבלוג המוזיקלי, הפוסט המוזיקלי שלי, הווידאו-קאסט המוזיקלי שלי, שנקרא גברים זקנים רווקים שתקועים בכפר נידח בספרד, לא יודעים לנגן ונורא רוצים. והפעם אנחנו נמשו עם הפתרון הקסום שהמציאו הלטינים. בואו ניקח הרמוניות שכולם יודעים, 2 אקורדים, נדפוק אותם עם תבנית מגניבה, נתאמן אליהם 15 שנה ברצף, ואז יהיה לנו מה לעשות. והפעם, סלסה היה לנו בפרקים הקודמים, אנחנו במרנגה מהדומיניקני. כל מה שצריך לעשות בשביל לנגן מרנגה כמו שצריך, הנה המתכון, שימו לב. כוס יין, קורת קנאביס, מצית ופסנתר. עכשיו ככה, מרנגה מורכב משתי תבניות. הנה תבנית אחת שמנגנים אותו על הבומבה, על איזה מיטוף כזה גדול. זה לא חלחל הפסנתר. אחר כך יש תבנית שהקונגרס מנגן שמה. כזה. ואת זה הם הכניסו לפסנתר. זאת אומרת שכל מה שאתה צריך לעשות זה לחרבש מה שבא לך, רק שישמע ככה. אבל כדי שזה יהיה מושלם, אז יהיה ככה. עכשיו, זה נשמע הכי פשוט בעולם, אבל כמו ששמתם לב, אני לא מספיק משוחרר, וזה פשוט זוועה. זה חייב לבוא, לא מנגנים את זה, רוקדים את זה. אז מה עושים? שעות מורידים את המהירות לחצי. עכשיו לאט לאט האימונים של המרנגה נהיים זוועה ומשעממים, במיוחד שזה מגיע לאקורד וחצי. ואתה צריך לעצמך עם הג'וינט, למה? כי אחרת תצא מדעתך ותברח החוצה. אבל אתה חייב שזה ייכנס לדם, נכון? אז זה ככה הופך להיות האימונים, שימו לב. שואלים, אבל אין ברירה. הנה, מתחילת השיר. ואחר כך אני אשים את זה במהירות נורמלית, אל תדאגו. לדואניה דה סווינג. אדונית הסווינג. שיעמום, קרוב, לנשום, לשחרר את הכתפיים, לזכור לרקוד כל הזמן, אפילו לעמוד לרקוד אם אפשר. זה לזכר הדומיניקני שהמציא את הזוועה הזאת. Ahora sí, la buenos del swing. Pa' que sepa.
que en este mierda se rompe el show. Baila con y tienes נראה אתכם, בחייכם. ועכשיו, señoras y señores, playback speed normal, vamos a ver si podemos tocar este mierda. ¡Cariba! רגע, נפל לי הוידאו, שנייה, מרוב השתוללות. פרק. אתם מבינים, הפסנתר לא רלוונטי. זה יוגה, זה מדיטציה, זה סקס, זה גם מוזיקה. תודה רבה לכם ושבת שלום.